שלום, היום נלמד איך לכתוב את האות א' בדפוס. רוב האותיות בעברית מתחילים לכתוב אותם מלמעלה למטה. בואו נסמן לנו את התשתית. זה 1, זה 2 וזה 3. שימו לב שהאלף יושבת באזורים האלו, על הקו. 1, 2, 3, 4. שימו לב גם לקו האמצעי, לאזורים האלו. אוקיי? זה משהו שמאוד מאוד יכול לעזור לנו לכתוב את האות א' בצורה טובה. אפשר להתחיל לכתוב את האלף ממש בשדות פה. נתחיל לעבור כאן וכאן וכאן. שימו לב שמתחילים את הכתיבה מהאלכסון. אוקיי? באים לפה, ויש פה את האזור הזה, את הקו הזה. מתחילים מכאן, בדיוק כמו פה. מתחילים מכאן, עד לציר פה. רואים? לאחר מכן, ממשיכים בשלישי. מכאן, מהאמצע, לאזור הזה. שימו לב שיש לנו פה אזורים שמאוד עוזרים לנו, גבולות. עוזרים לנו לכתוב את האלף בצורה טובה. הקווים האלו ממש עוזרים לנו לכתוב את האלף. בסדר? מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא.